טל? אחי. אני חושב שיותר כיף לי עם הזבוב מאשר כיף לי איתך. וואו. אולי תלך. וואט? רק קצת. פאק? רק קצת. אחי, כאילו, אתה נאצי. זה לא יפה לצחוק על עברי הצבאי. אבנר קלמר, חברים. הזבוב עדיין עליי, אה? וואי, איזה זבוב שואה. במה זה מוריד? אתה קצת דביל, ואז זה יוביל. בחוץ פגזים, מעלינו שורקים, איך תמיד אתה מגזים? די, מי דנר? צעקת לי תה, ארתיח מים יפה, רק תוריד את הרובה. המים רותחים, הבריטים תוקפים, כמה סוכר לשים. עכשיו שנגמר, ואתה די מוכר, תתחבא עד מחר. שוב צעקת לי תה, למה אתה מצפה? אפילו אין לך רובה. ביי.